אומרים שהטעויות שאנחנו עושים בחיים הן ההזדמנות הטובה ביותר ללמוד לשפר את מצבנו. מי שלא מנסה, לא טועה. מה שחשוב הוא ללמוד מטעויות כדי לא לחזור עליהן. בתחום של כסף ותכנון פיננסי, יש טעויות שחוזרות שוב ושוב, שאפשר להימנע מהן בקלות. מה הן הטעויות הפיננסיות הנפוצות ביותר שחשוב במיוחד להכיר ולהיזהר מהן? לא משקיעים או חוסכים בגיל צעיר. מי רוצה לחשוב על עתיד רחוק וזקנה? אבל דווקא עכשיו, כשאנחנו בריאים וללא התחייבויות, זה הזמן לשים כסף בצד. להסתפק בחיסכון לפנסיה בלבד. המדינה מכריחה אותנו לחסוך, אבל לפי כל החישובים, לא נוכל לשמור על רמת חיים אם נסתפק בכך. לכן, כדאי לחסוך ולהשקיע בנוסף. לא עושים ביטוח בגיל צעיר. סוגים שונים של ביטוח נהיים יקרים יותר ככל שאנחנו מתקדמים בגיל. אם נתחיל צעירים, נפסיד פחות כסף. לקנות ביטוחים מיותרים, חופפים או לא מתאימים. ביטוח חיים הוא ברירת מחדל בביטוח הפנסיוני, אבל אם עוד לא הקמנו משפחה, הוא לא נחוץ. ויש עוד ביטוחים כאלה. למשוך את כספי הפיצויים במעבר בין עבודות. זה אומנם פטור ממס, אבל זה אוכל את הסכום שאנחנו אמורים לקבל בפרישה. לא לערוך תקציב למשק בית. לאן נעלם הכסף שלי? אתם שואלים בסוף החודש. טבלה פשוטה למשל תוכל לעזור לכם לתכנן ולהתנהל יותר באחריות. להישאר עם המינוס ולהשקיע את הכסף במשהו אחר. אוברדרפט הוא אחת ההלוואות היקרות ביותר. אם הריבית עליו גבוהה מהתשואה על הכסף המושקע, שווה לסגור אותו קודם, ואפילו לקחת הלוואה זולה לצורך זה. לא להשוות מחירים. שירותים, מוצרים פיננסיים, הלוואות, השקעות, בכל החלטה פיננסית יש עלות. תחרות בין ספקים היא הדרך הטובה ביותר להוזיל את העלויות שלנו. אל תתביישו להתמקח. לשלם בתשלומים ללא צורך. בתקופה שאין אינפלציה גבוהה, אין רווח כלכלי בפריסת תשלומים. לא להבין חלופות כלכליות. לכל החלטה כלכלית יש חלופות. שכירות מול קנייה, השקעה בנכסים שונים, גידור סיכונים. לכל תוצאה רצויה יש כמה נתיבים עם מחירים שונים. להתבלבל בין הוצאה להשקעה. כשאנחנו משקיעים במשהו כמו מכונית חדשה, אנחנו בעצם מוציאים כסף, שוב ושוב. השקעה היא משהו שאמור להגדיל את הכסף שלנו. אם נזכור אפילו חלק מהרשימה הזו, נוכל להימנע מטעויות רבות ולחסוך לעצמנו לא מעט כסף.